חלק 6 ואחרון. אוקיי, אז אנחנו לא רוצות יותר לחפור. כן. כן. אני עושה עוד מופלטה. כן. אם מי שמבין, היא עושה כזה, ככה עם הקרם. כן. כמו שהיא עשתה אם לא ראיתם. לא מחקתי את זה. מה? אני מוסיפה עוד קצת קלקרים. למה זה? זהו. טוב, קלקרים צבעוני. תסתכלו. פעם, נכון, בסליים הזה, אז פעם עשינו חור, שמנו את זה, עיגול, ועשינו כזה. כמו שאתם מבינים, אנחנו ממש אוהבות סליים. נכון. אין איש בעולם שלא יודע מה זה סליים. לא, יש? מי? נראה. זה מתחיל לעשות... מה? זה מתחיל לעשות ראשים. אני רוצה כאילו להגיע לרמה שזה, כאילו שזה נמתח. שאני מצליחה לעשות עם זה בועה. זה קשה, אי אפשר. תקלו, שמעו. מיי גאד. טוב, אז נראה לי זה יהיה חלק האחרון. וזהו, מקוות שנהנתם. את חונקת. מקוות שנהנתם. לא רוצה, כן רוצה, מה שתגידי. זורקת. צד צד. פריסבי. אני פול גז. פול גז. התבלבלתי. טוב, אז זהו, ביי. מקוות שנהנתם. כן, אני הכי מקווה שנהנתם. ביי. אם תרצו שאנחנו נעלה עוד סרטונים כאלה, שאנחנו הולכים לדברים וסליימים ואוכל, אז תגידו לנו, וזהו, ביי.